את הכפפות לפח. חברים, את הכפפות והמסכות לפח. חברים, את הכפפות ואת המסכות לפח. חברים, את הכפפות ואת המסכות לפח. את הכפפות ואת המסכות לפח. זבל, אשפה, סמים בפח. בפח. את הכפפות לפח. חברים, את הכפפות והמסכות לפח. חברים, את הכפפות ואת המסכות לפח. חברים, את הכפפות ואת המסכות לפח. את הכפפות ואת המסכות לפח. זבל, אשפה, סמים בפח. בפח.